טוב, שלום לך מיה אברמוב. את סיפרת לי שאת נולדת ברומניה בעיר צ'רנוביץ באזור בוקובינה. באיזו שנה את נולדת? 1927, ואת עלית ארצה ב-1950. ב-1951. אולי תספרי לנו בכמה מילים על המשפחה ועל החינוך שקיבלת. טוב, אני בת יחידה. עברים במצב טוב, עלינו סבא וסבתא משני זדים שהיו תמיד קרובים, מאוד קרובים אליהם, גרים בקרבה וכולי. ואבא היה ציוני, היה שייך לאמונה, תנועה ציונית מאוד ידועה עד היום הזה. הוא ממש היה פעיל בה? פעיל כמה שהיו פעילים אז, כן. אבל בכל זאת החינוך היה חילוני. זאת אומרת, את למדת בבית ספר רומני. בבית ספר ממשלתי, כן. ממשלתי, ואת אמרת ששפת הלימוד הייתה גרמנית? רומנית. כן. ידעו עברית בבית? כן, לבלות, שוב עברית, זאת אומרת, חגים היו דבר מאוד יפה. מצד אחד, משני ילדים היו חוץ מסבא אחד שהוא היה סוציאליסט טהור, היו דתיים. אבל דתיים במסגרת לא מוגזמת, כן? כשנתנו לנו חופש לעשות שבת, הם הצליחו... זאת אומרת, הייתה אווירה יהודית. שמרו על שבתות ועל חגים? לא, על חגים כן. הסבא והסבתא כן. כן. ההורים ואני לא. והיה בית ספר יהודי במקום, אבל אתם לא, את לא למדת. אני מדברת לי, אבל... לא למדת בבית ספר יהודי. אני יכולה להגיד האמת שבכל זאת, כמה שהיינו ציונים, הבית ספר היהודי וכל מה שהיה ביידיש נקרא, היינו די כרמה מתחתנו, כן? זה לא היה ברמה לבנות או ללכת שם. היה למורה בדת פרטי, אני יותר. מורה יהודי שלימד אותך בבית. מורה יהודי שלימד אותי בבית, אבל לא בעברית. הוא לימד אותי... בגרמנית או ברומנית, את ההיסטוריה ואת הדת היהודית. כן, ואת דברת רומנית וגרמנית. כן. דיברת בשתי השפות האלה. עברית לא ידעת. לא. לא ידעת. כן. והקשר של אבא שלך עם הפעילות הציונית השפיע על האווירה בבית? אז, בשנות הראשונות, עד פרוץ המלחמה, עד... לא כל כך היה מורגש, עד שב-1937 הוא בא יום אחד הביתה ואומר, יש לנו אפידמית לעלות ארצה. ואז הייתה... על איזה שנה? ב-37? כן. ואני זוכרת שהיה איזה רגע מאוד מרגש, שהיינו כל כך דודים, בני דודים, סבתא ועוד, אז רק אנחנו שלושתנו, איך אנחנו נפרד מכולנו, נעזוב כולנו ולאט אנחנו נפסע, זה לא מתקבל לדעת, ולהסיק לכולם, היה בלתי אפשרי, כשאז היינו עוד משפחה יחסית וגדולה, וזה מיד נפל. אני חושבת שלא היה מי שישפיע מספיק, שנעשה את הצעד, שנוכל להוציא אותם, זה לא עלה על דתם או על דת אף אחד, הוא רק חזר ואומר, זהו, עכשיו מחליטים, כוחכים להחליט ברגע זה. במה אבא עסק? מה הייתה עבודתו? היה לו כל מיני דברים, היה גם בפרושת, והיה מיני חשבונות. זאת אומרת, הוא היה עמיד, אם אפשר לומר. כן, הם עמידים בצורה בורגנית רגילה. כן. אבל איך המשפחה? הסבא בא ממשפחה של אבא. כן, טוב, אז היו אדמות וכך היו בזמן שגישו, שבאו איך המשפחה עברה את המלחמה? עברנו אותה די קשה ויחסית עם מזל אישית, כי אז כל היהודים יום אחד קמנו בתוך הגטו, נגדנו היום, הייתי בסוף סמינטר שלי, שאבא חוזר הביתה, לסוף במשך שעות, שעתיים, שלוש, מתוודע כל אחד, ועם זה יוצאים.
בית מלא וגדוש, זה אפס מה שהיה. בוא נגיד שזה בית כאילו, רוצה להגיד שהיו ארונות מלא כסף, והיו ארונות מלא קריסטלים, והיו שטיחים כבדים, ומה שהיה מקובל, מה שמשיגים. ובמשך שתיים, לעזוב את הכל, לקחת מזוודה. אז זהו, וביוני להיכנס לגטו בתור צוות, ואתה אחת כל היהודים, בלי ניתוח. אספנו מה שאספנו במזוודה, ויצאנו. לאן? לגטו. איפה? בתו העיר. בצ'רנוביל. בצ'רנוביל. ומשם התחילו החלוקה, התחילה החלוקה בטרנספורטים, בטרנספורטים, מעבר לדוק. ואז באמת התחיל, כמו ברומניה, בידרים היו, היה אפשר לקנות, נתנו אוטוריזציות, נתנו רישיונות, למשפחה הזו נשאר בגלל שזה רופא איזה מיוחד, למשפחה הזו בגלל זה, זאת אומרת, מי שנתן יותר כסף, הצליח פחות או יותר להישאר. וככה התחילה מלחמה, זאת אומרת, אני זוכרת, זה היה, אותו הסגנו. מי שמהמשפחה השיג, אולי זה יש היום כזה, אסמך סבא, אסמך סבתא, לא יודעת מה, בכל אופן, כאן שם מישהו השיג כבר ראשונות, אנחנו נשארנו, נשארנו איכשהו בין המעטים ש, שלא הצלחנו להשיג אותי, כי לא, היה, לא יודעת, לא זוכרת, לא ברור לי משימה. עכשיו, אני זוכרת שהיינו בדרך לרכבת. היה יום שהדירה שלנו, שהחלק הזה יצא, ולאין ברירה, יצאנו כבר מהדירה בתוך עגלה, היה תמיד עיקרים רומנים עם עגלות בשביל לדור את המזוודה או שתיים בשביל כל אחד עד לתחנת הרכבת, כשעשו את כולם. ואתם... אבל מהמשפחה שלי עוד אף אחד לא היה בדרך לשם. אני חושב שאם היו שומעים, החלק הזה הראשון שפתאום הוציאו. וניצלתם. והעיקר הזה של העגלה הציל אותנו. ולא ידיעה מראש, לא כלום. הוא ראה אותנו, והוא פנה לאבא ואמר, אם יש לך מזומנתם ביד, אני אשתדל להוציא אתכם. משהו איכשהו כן הודיעו לדודה שלי או מישהו שרץ על ידינו, היא השיגה מבוקרס איזשהו נייר, אני לא זוכרת כל כך ברור, אבל העיקר הזה התחיל, היו הרי אז חיילים רומנים בצד, לא הגרמנים ממש. הוא התחיל להכניס כסף לחיילים האלה שאנחנו היינו בצד, הלכנו ברחוב, הוא הציא את העגלה. כן, אני רוצה בקטע הזה לקצר כי זה לא הנושא שלנו. איפה מצאה אתכם סוף המלחמה? סוף השמה שוב בצ'רנוביל, הצלחנו לצאת מהגטו. חזרתם לבית? חזרנו לבית ריק. אבל מצאתם את הבית? את הבית. והבית לא היה תפוס? לא, כי היה... קצין רומני על ידינו גבוה מאוד, שנתן לו יד חופשית לעשות מה שהוא רוצה, הוא שמע את הדירה, מצאנו את הריקה. ריקה עד לאפס. כן. אבל אם רוצים שהדירה הייתה עוד ריקה, יכולנו שם להסתדר עם הראשונות, כל מיני ישנות. כנראה שתשתים היה לנו בכסף איכשהו, כי הצלחנו להתקיים משום מה. מהמשפחה לקחו, אחות של אבא שלי, ילדים לקחו. היה ברור לכם כשחזרתם הביתה שאתם צריכים לעשות כל מאמץ כדי להסתלק מרומניה? מה זה להסתלק? מי חלם על להסתלק? זה היה אבא תחת רוסים. כשהרוסים נכנסו, לקחו את אבא שלי לצבא ועצרו אותו קיצוני. הרוסים כבשו את החלק, כן, כשגרמנים, אמנם הגרמנים יצאו ורצו להוציא להורג את אבא שלי גם כן, אבל הצלחנו להשפיע על האס-אס, לא לצאת. את הרוסים, ביום אחר נתנו רשיונות לצאת לחלק הרומני, כי הם כבשו את הבקובינה, והם נתנו רשיונות לתושבי המקום לחזור לרומניה הקומוניסטית גם כן כבר. ואבא שלי היה בבית סוהר קיצוני, ובנס, שוב איזשהו נס, האוקראיני שהחזיר אותו פעם הביתה ביקש כך וכך דברים בשביל לתת לנו אפשרות
עם הטרנספורט האחרון שיוצא לצאת לחלק שנקרא רומנים. היינו אחרונים בגלה שיצאנו את הגבול, אמנם זה היה רומניה, אבל זה כבר לא היה רומניה, זה כבר היה רוסי, לבוא לצד הרומני וסגרו את השערים. כן, מה קורה אז בשנים האלה של השלטון הקומוניסטי, ממש בכמה משפטים? איפה, ברומניה? במקום שאתם נמצאים. אז היינו גם לבושרסט. כן, כן, מה קורה? היו לנו שם קרובים שקיבלו אותנו ועזרו לנו. לא עזרנו לשום דבר חוץ משוער שבועות עד שמצאנו חדר בפני עצמו. היה מצב כלכלי קשה מאוד. הייתי צעירה עם הרבה אומץ, והיות וידעתי הרבה שפות, גם שלאס. צרפתית ורומנית וגרמנית, ואני יודעת לה גם צרפתית, מאוד מיודעת. הלכתי ישר, לא יודעת איך שמדע לי, למשחק, משחק החוץ, והתקבלתי מפלח, בתקבית דייק. במשרד החוץ בבוקרשט? כן, משרד, משחק החוץ. כן. ובאותו הזמן סיימתי גם לימודי. לימודי תיכון. כן. אבא שלך הפסיק אז עם הפעילות הציונית, מה קרה אז? פעילות ממש לא. מיד היינו רשומים ללוד ארצה, היו מיליונים, ולהיות בני קיימתי תפקיד מאוד גבוה, היה פחד... את מדברת על איזה שנה? בשנות 46-50. כן. את זוכרת ממתי אתם הייתם רשומים לעלייה? אני מתייעת לי מהרגע שאולי נכנסנו רק באופן טומנטי, אבל היו תמיד מקרים יותר חשובים, יותר לחוצים, שרצו, שהיו צריכים להביא. וגם היה שם חלוקה של בטח כסף וכל מיני דברים, מה שלא ברור לי, לא יודע. כן. וברגע שרצו לשלוח אותי ללמוד בספר דיפלומטי במוסקבה. אבא שלי פנה כנראה שמה... אתה היית חברה במפלגה? לא מפלגה, השם נועד רוסי אמת, זה כמו... נועד עובד, אבל הקומוניסטי, כן? אבל זה באופן אוטומטי, מי שעבר קיבל את זה מיד. כן, לא יכולים לקבל למשרד. כן. וידעו שיהודי הוא בטח לא אנטי-אסר. כן. על הקטשונים ואיפה. זה לא שהיינו קומוניסטים, אבל היינו מאושרים שעברנו מה שעברנו. לא היינו נשארים קומוניסטים, היינו שומעים כמה. כן. אבל... זה שאבא ישר וככה לא היה ידוע לו. כן, זה לא היה, לא היה, היה חאוס טוטלי. היה די בלגן עם כל הילה שבאו כל המקרב. אז זהו, קיבלתי עבודה מאוד טובה, מאוד חשובה, וברגע שכבר היה מסוכן, מסוכן מבחינה שהיה לי תפקיד כזה גבוה שכבר לא יכולתי לצאת ממנו. וזה היה מעכב את העלייה שלך. לא היה, זה היה בכלל הסייט. ברגע האחרון, תמיד זה היה סבתא מצד אחד וסבא מצד שני שנשארו בכל איתנו. אבא הצליח לקבל, שוב, היינו את הטרנספורט האחרון. הטרנספורט האחרון, ביום האחרון, בבונייה האחרונה שיצאה מרומניה בשנות ה-50. אחרינו כבר 10 שנים לא בעלייה. אז רגע, את אמרת שאת פחדת שהמשרה שלך תעכב את העלייה, ואז מה עשית? עזבת את המקום? עזבת את העבודה? אני לא עזבתי רשמית, לא, אני הצלחתי איכשהו... ירות, אמנם השם שלי, אבל כי יותר צעירה. זאת אומרת, זייפת את התעודות, זייפת את הגיל. לא, אני לא יודעת מה שאבא עשה ואיך עשו, אבל אני עליתי על אונייה עם פליקות לב, שאני עד היום זוכרת אותם. את זוכרת מה של הבא. זה פשוט יום אחד לא הופעת לעבודה? לא יום אחד, לא לשם אחד, זה הביקורת, מחלה, כל מיני דברים, כי זה לקח זמן, זה לקח זמן. אני באמת לא ברור לי איך שהוא, אני יודעת שרדתי בכל צפצום של דלת, ומישהו ממכרים שבאו מטעם המשטרה החשאית או משהו לבדוק כל משפחה שיוצאת, היה מכר שהגיעו אותי, שאני עבדתי עליו, אני לא שכחתי.
בחור צעיר מאוד, שעזרתי לו אי פעם משהו. הוא היה פעיל קומוניסטי? הוא היה פעיל קומוניסטי. הוא היה פעיל קומוניסטי, לא מהלב. כן. כי רובם הרומנים הצעירים לא היו פעילים מהלב. כן. הם... ואת פחדת שהוא ילשים? פחדתי מאוד. זה היו רגעים הבאים, הוא לא עם מי שהורא אותי. שאני זאת שצריכה לתת, כבר לבדוק. אבל היה ברור לך שאת לא רוצה להמשיך במשרה הגבוהה הזאת, בכל זאת מקום מקומות אותך. לא, לא, לבוא לרוסיה, להיות עד כדי כך. כן. כן. לא. ועם הפי, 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 אנחנו לא יכולים לקחת איתנו שרשרת אחת על הצבא, לא נשאר. מבחינה זאת היציאה מרומניה הייתה הרבה יותר קשה. אפס, נאסר עליכם לקחת רכוש לגמרי. שום. זאת אומרת, יצאתם ממש עם מזוודה, עם מעט בגדים. בדיוק. הרבהים כן. שום. ולא ידנו להבריח שום דבר, כי הפחד היה יותר גרוע ממה שכל דבר שעוד יתפסו אותי ולשום דבר כזה. זהו. אז מדובר היה בא ובהורים שלך, או במשפחה יותר מורחבת? מי בדיוק? סבא וסבתא. סבא מצד אחד, סבתא מצד שנייה, אבל זהו. ולאן פניתם? לאיזה נמל? לאיזה אונייה? קונסטנצה. קונסטנצה, כן. אני זוכרת שבאונייה... איך קראו לאונייה? איך קראו לאונייה? טרנסילבניה, כן. כמה עולים היו עליה? את לא זוכרת, אבל הרבה. הרבה, אני זוכרת שאפילו כל פעם שראיתי את הקצינים, לא ידעתי איך להסתתר, שלא ישימו לב עליי. והם לא רוצים לשמוע אותי, ושלא ישמעו אותי. כל פעם פחדתי שהוא עלה וקרא את מישהו. כל מה שבדרך זה לפני העלייה לאונייה. על האונייה. גם על האונייה פחדת. פחדתי מאוד, שלא תהיה... עד שהייתי על אדמה רומנית, על האונייה. עד שלא הראית, ידעתי שאני בסכנה, שיבוא משהו, מברק או משהו לעצור את העלייה. הרגעים האלה ימים אלו על מיה היו משהו שלא זוכרת איך היה חם, קר, על אדמה, לא, רק המתח שלא יבוא מפחד. לא מספיק, הגעתי לנמל ולא הייתי שפיטה, עד שלא הייתי נמל לנשק את האדמה שלהייתי. היה לי בטוב בארץ שחיכה לנו, לאבא שלי היה אח פה בארץ שעלה מאוסטריה, עם הפטריה, הצליח עם שני הבנים, בן אחד היה קצין, ואני יודע, היום 50, הייתי פולובר חם מצמא לבן ומכנסיים הפורות, אני לא יכולה לשכוח את זה. 50 שלא יפתועה. זאת אומרת, זה היה קיץ. קיץ 1951. והוא עלה אלינו, והקצין, והצליח לעלות. זאת אומרת, אתם הייתם בקשר עם המשפחה והודעתם על בואכם? כן, כן, הם גדלו. והם באו לקבל אתכם. לקבל את הדבר, כן, כמה שאפשר, גם זהו. וברגע שירדנו, אז ידעתי שהייתי אף כבד. אין בלתיים, אין בלתיים, מה שזה היה. זאת אומרת, הנסיעה עצמה זכורה לך כ... רק סיפייה אחת של פחד. אווירה של פחד. אישית, כן. זה היה, שום דבר, כן. שום דבר. ורווח לך ברגע שדרכו רגלייך על אדמת הארץ? הרגשת רווחה? כן, רווחה של חופש. כן. של חופש, אין מה לדבר. אם עשיתי את החלטה הזו, רווחה. איזה קשר היה לכם קודם עם הארץ? אתם ידעתם מה מצפה לכם? כן, הבדות הזה שלי, אני זוכרת את המכתבים של יום עצמאות, של הכרזת המדינה, את המכתבים שלו, כל החוויה הזו, חיינו בחוץ, הסבירה של האונו, כן לא, כן לא. בהחלט, היינו בתמונה והרגשנו את זה, כן. כן, והוא מצפה לכם ואז אתם יורדים מהאונייה. ואז יורדים מהאונייה, ואז אני, הכל, לא אכזבה, אז הוא פעם מודיע לנו, אנחנו לוקחים אתכם כי זה מקובל לשאר עלייה, אבל אני אוציא אתכם משם, כן? במובן שלא חיכינו שום דבר, שיקחו אותם, לא יקחו מהביתה, כן? שאר עלייה, אני לא זוכרת כמה שהיינו בשאר עלייה. הכל זכור לך במעורפל. במעורפל, כמה אינו לא. את זוכרת שישר שם? היה שוק, שוק, לראות דבר כזה, גדר כזה, בארץ שאני עולה אליה לחופש, שאני אכנס בגדר כזה, זה היה בלתי יומן. זה היה משהו שכשראיתי את זה אחר כך בסרטים, לא האמנתי שאני עברתי את זה. הכעס והצורה והמחשבה להתנגד לזה היה
מעל ועבר. אבל את לא זוכרת כמה זמן הייתם שם. מעט מאוד, כי הוא סידר לנו עם פרוטקציה גדולה, מצוין, לבית עולים בגדלים. לבית עולים, זה היה פרוטקציה גדולה, שנכנסנו שם באוהל הזה, 30 או 50. אוהל או צריף? צריף, צריף. כן. וגם כמו שאומרים, שמחות, עשינו חלוקה פרטית הזו, שיהיה לנו להתבשל במשהו. היה נורא. כמה זמן הייתם במחנה בבת גלים? שם כבר, אז הדוד היה לו דירה בבת גלים, אבל לא רצינו להיכנס. הוא לקח את סבתא אליו, אני הייתי מדי פעם לפעם, אבל עד שכאילו נסתדר. תבינו שאבא יקבל משהו קיצוני וזהו. בין כמה אבא היה כשעליתם? בין כמה? היה אדם צעיר. למה את אומרת את זה שהרגשת את עצמך מאוד זקנה? כי אותו אני רואה ב-50 צעיר, אבל אני התקופה ברומניה, התקופה של המלחמה, כל מה שעברתי, כל הטראומות, כל ההצלחות, כל המלחמות להגיע, באחריות ופחדים, אני הרגשתי מאוד זקנה. אני אבין שהרגשתי אחר כך צעירה. אבל אבא קיווה להציג כאן עבודה, כן? אבא, בהתחלה, גם דל מכרים הוא כמובן נוספה לדוברת שלו הייתה יחידה גרמנית, לא יהיה משהו אחר. הוא קיבל עבודה, אומרת, בהתחלה קצת השתובב, כמו כולנו, קיבל עבודה כנהל חשבונות. עוד כשגרתם בבת גלים? עוד. כבר עברתם מבת גלים? לא. ולא עברנו, לא היינו הרבה זמן, היינו אולי שנתיים בבת גלים? עד שקיבלנו... לא, שנה לפחות, עד שקיבלנו דירה בחבסה. זה בדור, זה חוץ מחיפה, הקוביות האלה, כן. היום זה מרכז חיפה, לא תעשה כאן. סוף העולם. רגע, זה כן דירה של רכוש נטוש? לא. בנו... השיכונים שבנו... שיכונים שבנו על הריסות כפר? שיכונים שבנו על הריסות שם? לא, הריסות. זאת היה שטח ריק. שטח ריק, הגבעה. קנו זה חבסה. אז היו הריסות של 35 מטר. הייתה שצורת הלימודים, זה הכל מתוך יוזמה אישית, לא מורגן, לא מודרך, לא יד אוחדת, לא כלום, רק מרצון אישי. וגם העברית הייתה, הלימודים באולפן עד היום הזה, דבר ראשון שלימדו אותי זה לרקוד, בשירים של ביאליק, ציפורי או משהו כזה, זה ממש היה... זה לא מה שרציתי, רציתי שפה בשביל ללמוד להביח כסף. אבל איך שאומרים עם פרוטקציה, אני חוזרת גם לפרוטקציה, מה שכן, מטעם רגע סוציאליסטי, איכשהו נרשמתי בו, התקבלתי עוד בלי להירשם לשופטת עבודה. מה זאת אומרת? מישהו הכיר אותך? מפאי. לא, זה ברור לי, ברור לי, אבל מי הכירו אותך? איך הייתה התקשרות? כן, היה לי עבר סוציאליסטי. עבר סוציאליסטי, כן, איכשהו. והייתי סוציאליסטית, כן, בלבי. כמו שאמרתי שמה שכן, מה שהיה לי רע, מה שבאמת לא תיארתי לי שאני לקחתי בשביל לפגוש אותו, שעשיתי הכרה מהבגדים ששלחו מאמריקה, בחרתי לי חולצה אחת ירוקה, שמות מתק, לא יודעים מה לגוש. בבת גלים. בבת גלים.
שאני אלבש בגד, אני לא יודעת אם נראיתי לניקויולוגיה, כי לא היה כזה, כי לא היה לי מה ללבוש. ובכל זאת, אני שמעתי שזו ארץ שאיפה כולם יהודים, החנות והנהג, כולם מדברים עברית. זה היה משהו כל כך פנטסטי שסלחתי למדינה את הכל, מה שלא הייתי בסדר, לא הגעתי לי לכעוס, לא הגעתי. כן, אז דיברת על העניין הזה של הפרוטקציה על רקע חברתי. הדוד שלי היה לו מכר בהסתדרות, ועם פתק משלו פניתי אליו על מנת להתקבל לעבודה. עכשיו, האמת שהייתה לי אפילו בחירה, היות בגלל הסופות שלי הציעו לי לעבוד בהסתדרות, והייתי צריכה לעבוד גם אחרי צומן, ואני רציתי להמשיך ללמוד, אז קיבלתי את העבודה במשרד מסחר בתעשייה. ועוד היה לי רקע משרדית. בחיפה. בחיפה. בתור פקידה. בתור פקידה. כן, אני למדתי בעל פה מה זה כימונים וסיתונים, שתי מילים יחידות שידעתי לזה. טוב, איך שהשתדלתי לכל הכל. אחר כך. ושדלתי ללמוד, תמיד את הלימודים, לסיים מלימודים, גם ברומניה כבר למדתי באוניברסיטה. לקחתי קורס כזה, הייתי בכין, מה שאת לא רוצה, חשבתי ללמוד משהו שיביא תועלת בארץ, אבל פה ולא סיימתי. והיו מדבר על משפטים, פתחו משפטים בחיפה. מה שאת מספרת, עבודה ולימודים, זה כשאתם גרים כבר בשיקום. בשיקום, כשאתם כבר... זה היה מאוד רחוק, לא יכולתי לחזור הביתה, כדי השעתיים באוטובוס, אז נשארתי מהבוקר עד הערב, עד שהגעתי הביתה, אז היה מאוד קשה. גם הלימודים נגמרו, משום שגם האוניברסיטה כבר בדיור בירושלים, גם לא הצלחתי, אני מאוד קשה, לא משהו בעברית, הלימודים בעברית היו ממש אפס בשביל לעמוד, לשבת באוניברסיטה, להגיד את זה, זהו. עשה את התקופה מאוד קלה וברות, הייתה תקופה מאוד חומה. מאוד חומה. כן. מה באמת הקשיים הכי בולטים שזכורים לך? קשיים עם המנטליות, להתאקלם במנטליות חדשה. מה במנטליות הכי הפריע לך? לא, אי אפשר להגיד. התאקלמתי, לא מנטליות. אני התאקלמתי מאוד לכל המנטליות. לטובת האשכנזיות שלה. לא, לא, לא. זה מה שעזר לך בהתאקלמות? אני עד שניתי ארץ לא ידעתי שקיים ספרדים אשכנזים. לא ידעתי. אמת שלא ידעתי. לא ידעתי. שקיים להיות שתי צורות של יהודים. מה פתאום? זה לא הפריע לי אף פעם בשבילי, זה לא היה הפריע. קיבלו אותי בכל מקום בעבודה מאוד בחיוב, בעזרה או שיתולי, היו נחמדים. הייתי בחורה נחמדה, זה מאוד עזר. זה באמת עזר, זה כן, זה היה מאוד נחמד. כולם, בחורה צעירה, נחמדה, היו שפות, כל אחד כתב את המכתב שהייתי צריכה, אני לא הייתי מסוגל שום דבר, אני ניהלתי שם עסק, היו כל כך נחמדים כולם. עד למנהל הראשי, שנשארנו בידידות עד היום הזה, שחיבב אחר כך את מאוד את בלי, משום מה, עזרו לי, רצו לעזור לי. זאת אומרת שמבחינה אנושית את הרגשת חום מסביבך. כן, לא ניקו. לא ניקו ליד אישית. כן, אז למה את מתארת את התקופה כחומה? מה הקשיים בכל זאת הגדולים? כל פעם נחזור הביתה לבית כזה עלוב. חדר וחצי, היינו ארבעה אנשים. אבא אימא וסבתא. סבתא וההורים. אימא עבדה, אפילו אני לא רוצה, אני... אני חושבת שבסתר, כי אני לא ידעתי שבאת לבית אני רוצה את הבית, אני כנראה עבדה שם משהו לא הכי סימפטי שלא ידעתי. מה, במשק בית? בדיוק משק בית, אבל משהו, לא, אתה עם עוד איזו ברור. והיא לא רצתה לדבר על זה. אני חיה כאילו מבחוץ לכל העניין. היא התביישה לדבר על זה. לא, בכל אופן, לא בשבילי. ישדלו, כל התקופה. היא רצתה להקיף. היא רצתה ליפות לך את המציאות? איכשהו אולי, כולם עשו את כל הכלים, כל הרגעים הכי קשים. והאבא? מצא עבודה אמר כמנהל חשבונות. כן, כמעט דקו אותו משם, שכל יום היה דבר לשאול את הטניס, לי פעם, איך אני מגישה, מה אני מגישה, מתי הייתי בבית או לא הביתה, זה היה תמיד ה... הוא מאוד דאג לה. הוא מאוד דאג לה. באתי חידה. כן, באתי חידה, אבל כמה שעברתי נורא קשה, תחת הגרמניה, בצפת הפלוסית, כל הרגעים, אני תמיד מגישה איזה קיר, בלוק
שאיכשהו לא היה לי כל כך נורא, ולא הייתי במגע עם המציאות אמיתית. כמה שעבר עליי, כמה שהיא בארץ. כל התקופה. מאז, תחת הגרמנים ותחת הרוסים וגם בארץ, איכשהו, כמה שעברתי זוועות, איזשהו קיר שבניתי לעצמי אולי, או שההורים עזרו לי, שאני לא ארגיש את המציאות כשהיא הייתה מאוד חמורה, איכשהו תמיד היה לי טוב. והקיר הזה שבנית עזר לך להתמודד עם הקשיים? אולי, אולי כן. וכשאת מאומרת המציאות הגרמנית והמציאות הרוסית והמציאות הישראלית, את מוצאת את זה ברמה שווה של קושי? זאת אומרת שעברתי זוועות ואני התמודדתי איתם אישית, זה לא שלא. כשהייתי במגע עם הגרמנים והצלתי את החיים של אבא שלי, יצאתי בזמן הגרמנים לאזור בסכנת חיים, אני עשיתי את זה. אבל איכשהו לא הרגשתי, בזמן הרוסים, שמעתי בארבע בלילה, תרצו אותי, משלוח אותי לדובה. אני תמיד. זאת אומרת, לא הרגשת ניכור. מה שכאן התנאים הם אחרים, יותר אוריינטליים, יותר פשוטים. לא. לא ברמה שלך. לא, לא. למרות הכל, לא, לא. המילה גזענית, אף פעם לא ילדה, אף פעם לא התייחסתי לזה. להפך, תמיד הייתי מנפייט על דברים שמיד ראיתי שם לא בסדר, כמה שיכולתי, אז איך. תמיד עשיתי לשרת משהו לאיזה עניין, בזמן, במפלגה גם כן הבאתי... מה לגבי רגשות ציוניים, לאומיים? אז זהו, אז הייתי במפלגה. זה התפתח אצלך פה בארץ? תמיד היו. זה לא... זה עוד היה מהבית. כן, לא, דברים שראיתי... הרגשת שייכות כשהגעת לכאן? הרגשת שאת שייכת? הרגשת שאת באה למולדת, לבית? כן. אף פעם לא... רגע של געגועים או רגע של... חרטה. חרטה. להורים שלה? היו רגעי חרטה? היו געגועים לרומניה? לא. לא. הם היו שלמים לחלוטין עם העלייה שלהם, למרות התנאים הקשים. וכמה זמן עבדת כפקידה במשרד המסחר והתעשייה? עבדתי אישית כבר... זה היה... זה שימש לך גם בית ספר לעברית? העבודה, במשך העבודה לא. הזאת? לא. עדיין לא למדת עברית כהלכה? לא, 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 משהו. אבל הרגשת מעורה כבר בארץ, תוך כדי עבודה? הרגשתי כעס שאני לא שולטת כמו שהייתי שולטת בשפות אחרות. הצטערת שלא ליבדת כבר עם העברית כשפה. לא השענתי את עצמי שלא באתי, לא עלה בדעתי שיכולתי לעשות את זה, פשוט לא. לא הייתי בשום סביבה, בשום כיוון, לא היה גם בתנועה הציונית, או כשעה בחזר ממש להגיד בואי נלך ללמוד עברית שם מדברים עברית. ארץ של יהודים, אבל לא התכנסתי בשפה. משום מה. ונשאר, בגלל הידיעות בשפות הקרוב, עד ליום הזה, אני לא השתלבתי ולא מגישה שייכות אמיתית. עד היום את לא מגישה שייכות אמיתית? לא. זאת אומרת, בגלל השפה. זאת אומרת שאני לא יכולה לקחת עיתון עברי, אני לא יכולה, אני אשמה בזה. ולהרגיש שזה, או בעברית, או באנגלית, או בצרפתית, או בגרמנית. לקחת עיתון, אני עוברת אותו במבט אחד, במשך חמישה רגעים קראתי דעת. ועדיין העברית נשארה זרה לך? בעברית עדיין זה מלחמה להתמודד. אני צריכה לקחת משהו עם רינה רוזנבלום, שמעניין אותי מאוד בשביל להתייחס למאמר, לקרוא אותו מהתחלת הסוף. אני רציתי קודם לשאול אותך, במידה מסוימת את ענית לי, אני רציתי לשאול אותך, באיזה שלב הרגשת שהפסקת להיות עולה חדשה? כי לגבי השפה העברית את בעצם מרגישה עולה עד היום. לא. לא. את מרגישה שזאת לא השפה? אני לא הרגשתי עולה חדשה. לא הרגשת עולה חדשה? זאת אומרת, הרגשתי, לא יודעת. בגלל החום שהקיפו אותך, כפי שתיארת קודם? לא התייחסתי כעולה חדשה, כי לא כבר באתי לאיזשהו מקום וסיפורתי. הרגשת רצויה? כנראה, כי אחרת אני לא הייתי... כל כך מגישה כעולה חדשה, איפה שלא הייתי, איפה שנפלתי, אני תמיד איכשהו השתתפתי.
כן הייתה תקופה חומה, המחבס הזו וזהו. הייתה תקופה לגמרי אחרת. למה יותר קורא קשה? כי הדרישות היו קטנות יותר. רמת החיים הייתה שונה. לא הייתי מעיזה לחשוב למה לא הכינו לי אולפן, או למה לא הכינו לי דירה. לא, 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 סבא שלי מת שמה בידיים שלי בבית עולים. הוא היה רגיל לחיים. לא הרגשתי לדאוג למה במתנאים כאלה כאן וככה. לא הייתה אף פעם מרת נגד המצב. האם את רואה את העלייה שלך כעלייה, העלייה שלך ושל המשפחה שלך, כעלייה טיפוסית למשפחה רומנית? מבחינת הקשיים שעברתם או מבחינת הקליטה, חבלי הקליטה? לא, אני חושבת שבוא נגיד שוב, הרומנים זה שני סוגי של רומנים, היו משפחות, זה תלוי בהשכלה, אני חילקתי את העולים לפי השכלה, שאמרו לי שאני רומניה, אני מאוד לא רוצה לשבת שאני רומניה, כי באו אנשים שאני מתבייש להגיד שאני מרומניה, באמת, לא יכולתי לטעות. היו חלק מרומניה שבאמת, כן, אני הייתי שייכת, אבל יותר מקבוצה... זה היה ניכר בהתנהגות שונה? בהשכלה, פשוט בהשכלה, אנשים מאוד פשוטים, מאוד פשוטים, שלא ידעתי שהיו ברומניה, שאת לא הכרת אותם ברומניה. שהפגשת אותם, והם היו נמצאים ברומנים. אז בעיה שלי להגיד שאני שייכת לאותו קבוצה אנשים, אני ראיתי את עצמי. אז את יכולה לומר שהמשפחה שלך היא מייצגת את אותה היקלטות של החברה הרומנית המשכילה? שוב לא. גם לא. כי אנחנו יותר שוב ראינו את עצמנו שייכים יותר לקבוצה של הגרמנים ולא של רומנים. בגלל שבאתם מבוקובינה. כי אנחנו שייכים, יש ארגון עולי בוקובינה, ויש ארגון עולי רומניה, ויש ארגון עולי גרמניה. היה לכם קשר, קשר עם הארגון הזה כשבאתם ארצה? היה ארגון, וכן אבא היה באמת, עשיתי להם פה גם משיבה לאמונה, לקבוצה הזום. שישר. זאת אומרת שהרגשתם יותר עולי בוקובינה מאשר עולי רומניה. זה לא ארץ, אבל זו יהיה השכלה ושייכות אחרת, ולא היה לי נעים להגיד שאני באה מרומניה. היה לכם פה קשר עם דוברי גרמנית לא רומנים בארץ ישר? כי בכלל לא עם רומנים, כי אמא שלי לא ידעה לדבר את היום, עד שהיא מתה לא ידעה כמעט רומנית, היא לא למדה אומר. אז היא דיברה גרמנית, זאת הייתה השפה שלה. זאת הייתה השפה שלי, השפה מדוברת, אבא שלי מת השנה רק, ב-91. אז בדיוק היה בעיתון, חבר אחד יחיד שלו, בגיל מתאים, בא ללוויה. מה היה שם המשפחה שלה? גפנר. גפנר? שהיה תוני ושהיה שייך לאומה הזו, שלא נשארו. יש עיתון קטן, נשתימה, הכל. שיוצא בתל אביב, עולה בוקובינה לפי פעם בחודש, לאתר את אנשים מה קורה, מי הלך לפני בוקובינה. אז אם אני מצמצמת את השאלה שלי, האם הקליטה שלכם היא אופיינית לקליטת עולה בוקובינה? אולי כן. פחות או יותר? כן. את מצאת עבודה, את המשכת לעבוד וללמוד בצד העבודה, הרצון להשלים את ההשכלה כל הזמן? זה דבר מאוד אישי. זה דבר אישי שלה? רק אישי שלה. אני לא חושבת שהבאמי, אני הלכתי לאוניברסיטה בגיל 50 עם הבת שלי ביד. שהחלום הזה לא ביטח. ואבא שלך היה מרוצה בעבודה שהוא מצא? הוא הרגיש ש... אבא שלי לא היה מרוצה כי... גם הוא סבא עם העיניים, היה לו סור... למה? הוא לא היה מרוצה בגלל... אי חופש שלו, כן. הוא היה מרגיש להיות עצמאי והוא הקים עסק, לא הוא הפך. זאת אומרת, הוא לא רצה להיות שכיר, אלא הוא רצה להיות... והוא הצליח. הוא הצליח רק על סמך השם שלו. בחיפה. לא שום תמיכה כספית, רק בגלל השם שלו. כמה שנים אחרי העלייה הוא הקים את העסק? יצאנו מחבאסה. שנים רצינו. אחרי זה קצת. קצת אחרי. כתשע שנים? 57, 58. אחרי 7-8 שנים. הוא הקים עסק. זאת אומרת שבהחלט אפשר לומר שהוא נקלט היטב. אם הוא... לא, מה שהיה, לא מה שהיה. אבל אם הוא הקים עסק שלו בארץ הצעירה, במדינה הצעירה הזאת, זה... כן, זה אפשר להגיד שזה היה. עסק קטן, אבל... כן, עסק קטן, אבל... יש עוד איזה משפט מסכם שאת רוצה לומר על העלייה שלך והקליטה שלך?
כל מיני גילי, חברות, הייתה בדיוק הסיפה של הצ'נוביציאיות, גילינו, מחזור בית ספר. לא ידעתי כמה שיש, היו כמעט 100 אנשים בתל אביב שנפגשו. שעלו ב-51? בשנים האלה. בשנים, 51 או פחות או יותר, כן. אפשר להגיד. וכולם הצליחו להיות ברמה... מה שבא לי? להיקלט יפה. להיקלט יפה, ו... בצורה בורגנית ביותר. כן. טוב, תודה רבה.